אני לא רוצה להרוס את החגיגה, ואני רואה המון גם ברשתות חברתיות להיכנס לרפיח עכשיו, והשטקים מסוג זה ואחר. כן. ומישהו יכול להגיד מה המטרה מכניסה לרפיח? אם זה ניטרול מנהרות, ברגע שניצא, לוקח להם שנה, שנתיים, עם כסף קטרי, שוב פעם יהיו מנהרות. אם זה יהיה חיסול של חמאס, נניח חיסלו עוד 1,000 מחבלי חמאס. Mm-hmm. ברצועה צפונית של עזה אנחנו רואים עזתים חזרו כמו קינג עם חמורים שלהם בים משכשכים רגליים, ברגע שמפוני צפון עדיין לא חזרו. רואים את שוטרי חמאס ברצועה צפונית של עזה נכנסו ועדיין אותו חמאס, אותו עם שוטרים של חמאס עובדים כרגיל. אז יבואו יגידו גם חיסול של חמאס ברפיח לא רלוונטי, ברגע שיוצאים זה בדומה לרצועה צפונית של עזה. יבוא יגידו חיסול של סינוואר יכול להיות הוא שם ברפיח, אז מה? חיסלו את קסם סולימני תוך לילה, החליפו אותו בקעני. חיסלנו את מוסאבי, החליפו אותו לנסרולה. חיסלנו את שייך אחמד יוסין, החליפו אותו לקרזבי. חיסלו את בן לאדן, עכשיו טלבן בהנהגת לשעבר של בן לאדן שולט על אותו אפגניסטן שאמריקאים יצאו, אז גם לא רלוונטי. אז מישהו יכול להגיד ההתרגשות של כניסה לרפיח בתפיסה קבינט המלחמה, מה זה? אז לו אתה חטוף. קובע את המטרות של הכניסה לרפיח, איך אתה מסרטט אותם? אין מה דבר הכיוון? כזה, זה בדיוק המלכודת המערבית, לא רלוונטית. החסרת חטופים באים ואומרים, זה לא החסרת חטופים. נניח 30-40 לפי המספרים שמסתובב ברשתות והם טוענים, הם חיים. זה עניין שבאיזה מנהרה נמצאים, ולא נדע, זה עניין של כולו ערבי אחד שיושב ליד הראש של כל חטוף ויכול ללחוץ. אז לא רלוונטי. מה הסיפור? הסיפור, אנחנו לא רוצים לעשות לעצמנו הנחות, ואנחנו לא רוצים לעגל פינות. הסיפור הוא קרקע. קרקע. הם לא רוצים אותנו על הקרקע הזה, העונש הוא לקחת מהם את הקרקע הזה. מפאיניקים קראו לזה התיישבות יהודית, קראו לזה לייהד אזור. זה העונש, וגם זה הביטחון. כמה שיהיה לייהד אזור יותר, התיישבות יהודית יותר, זה גם עונש, גם מביא עומק אסטרטגי. ערבי יוש, בגזרת יוש, יש לנו ביטחון, כי 500,000 יהודים חיים שם, חמושים. יש לנו תירוץ לבניית מרקם חברתי, מקווה, בית כנסת, מועדונים, ברים, פאפים, באוניברסיטאות, קניונים, כולל כוחות צהל. לכן יש אחיזה בשטח, יש עומק אסטרטגי, יש מודיעין, יש יותר שליטה, יש יותר ביטחון. בדיוק אותו דבר צריך לעשות גם בגזרה הזאת. שטח הוא דבר חשוב והכרחי. קוראים לזה התיישבות יהודית, קוראים לזה לייהד אזור, במובן האידיאולוגי, במובן הצבאי, קוראים לזה עומק אסטרטגי, תקראו לזה, נקרא לזה איך שרוצים. זאת העניין, זאת הנקודה. אתה קורא להגיע לתפיסת שטח בלי מיטוט חמאס, בלי כניסה למנהרות, בלי השמדת תשתיות? איך זה עובד? ברגע שנשלוט על שטח, בדומה ליוש, אין מנהרות, כי אנחנו שם. לכן ברגע שתהיה התיישבות יהודית בגזרה השנייה, באופן אוטומט נשלוט על השטח, ולכן לא יהיו מנהרות. זה חלק של הראשון. מיטוט של חמאס לא רלוונטי. היום אם ערבי יוש ילכו לבחירות, יום למחרת חמאס עולה לשלטון. כן. זאת אומרת, ערבי יוש חושבים חמאס, ערבי עזה גם חושבים חמאס. אז חמאס זה לא רק איזה ארגון, חמאס זה תפיסת עולם. אתה יודע מה, אני נותן לך דוגמה אחרת בכלל ממקום אחר. אמריקאים הפציצו טונות את אפגניסטן. כן. הרגו עשרות אלפים אפגנים. חיסלו המון טלבנים, נשארו באפגניסטן שנים על גבי שנים, שפכו דולרים מיליארדים, איבדו כוחות אמריקאים המון. ברגע שיצאו מאפגניסטן, מי שולט על אפגניסטן? טלבן. לכן, אך ורק נוכחות במקום, זה הדבר היחיד שיוכל. אך ורק נוכחות במקום. עכשיו, נכון. לכן, טלבן גם לא שולט על אפגניסטן. אפגנים חושבים טלבן, עובדתי היום טלבן, שולט על אפגניסטן. לכן נוכחות זה הפתרון. עכשיו איזה נוכחות? בעולם המערבי נוכחות זה כמו אמריקאים, נחשב כיבוש. מביאים טנקים, מטוסים, רעש וצלצולים הוליוודים שולטים. ברגע שיוצאים רק אפגנים נשארו. כי זה נחשב נוכחות על קרקע במובן מערבי. נוכחות על קרקע במובן המזרחי, מזרח תיכוני, מדינת ישראל.
תיאולוגי נקרא התיישבות יהודית, לייהד אזור. זה אומר, אני לא הכובש עם הטנקים, אלא... התיישבות אזרחית, לא צבאית. אזרחית, מרקם אזרחי שבעקבותיו מגיע צבא, מודיעין, שבק וכדומה. כן. וזה הנקודה היחידה שאסור לפספס. אין שום משמעות לכניסה לרפיח במובן המערבי, כפי שלא היה שום משמעות לכניסה לעזה.